להכשיר אותם לחיות בעולם הזה. אם מגוננים על ילדים הגנת יתר ומפנים מכשולים מדרכם, בסיכומו של דבר מביאים לכיתה א' ילד או ילדה ביום הראשון של הלימודים, ואז באים אל המורה ולוחשים באוזנה, תראי, הוא עדין מאוד, הוא ילד רגיש, שימי לב אליו, שבהפסקה ככה, אתה יודעת, לא התעללו בו או משהו כזה. חבר'ה, מה עשיתם 6 שנים לילד הזה? זה ילד שלא יודע בכלל להתמודד עם ילדים אחרים בחצר? זה ילד שלא יודע שיש לו כוחות בפנים? וילדים נולדים עם כוחות, זה א' ב' של הישרדות, זה ככה מאלוהים. אני צריכה להזכיר לכם סיפורים על ילדים בשואה. מה הם עשו? איך הם התחבאו בארונות, במכרעות, איך הם ברחו וחזרו, איך הם חיו לבד בגיל 8, 9, 10 ביערות במינוס 30 בפולין. יש להם את היכולת לעשות את זה. ברור שאנחנו יכולים עליהם כקטנים, אנחנו יכולים לשבור גם את גופם וגם את רוחם. אבל יש לילדים יצר הישרדות אדיר. אדיר. בגלל זה הם אגואיסטים כל כך, הם רואים רק את עצמם. הם ילדים אגואיסטים כמעט עצב נרסיסטים. לא סתם העניין הזה של העונג והבא לי, הכי חזק שם. כדי צורך הישרדות.